אז בגדול לא הייתה גינה. היו חלקים בגינה, לא יכולנו להשתמש בה יותר מדי. מה הכוונה חלקים? אתה יכול לפרט? אזור של איזושהי פינה של דק, אזור שהוא עם ריצוף, אזור קצת של דשא ולא דשא, ובעיות של שיפועים ובעיות של ניקוזים. ובסוף אנחנו משפחה עם 3 ילדים שלא יכולנו להשתמש בגינה, לא יכולנו לנצל אותה במלואה. וזהו, ובאיזשהו שלב קיבלנו החלטה. יש פה גינה כמעט, אם אני לא טועה, סביב ה-350 מטר מרובע, ורובה לא שמישה. זאת אומרת, אזורים שהם אדמה שנסחפה עם הגשמים, כי זה לא היה מתוכנן נכון, ואזורי ישיבה שהם מסוכנים. זאת אומרת, מדרגות, וכבר היו לנו פה מצבים שמישהו נפל. וזה לא מתוכנן, זה לא היה מתוכנן טוב, זה לא היה מנוצל טוב, זה לא הרגיש בית. מדרגה של ריצוף, אחרי זה עובר לדק שהוא יותר נמוך, ואז עוד פעם ריצוף שהוא יותר גבוה, אזורים שאתה יודע, זה לא משטח ישר. אתה לא יכול להריח בצורה נורמלית. זה לא היה אסתטי, זה לא היה קשור אחד לשני, זה היה כמו כתמים, זה לא הייתה גינה מושלמת, זה היה כתמים, קצת מכל דבר. וזהו, אז באיזשהו שלב התקבלה החלטה. טל קיבלה את ההחלטה שהיא רוצה גינה, ואני מבחינתי אמרתי שיש רק בן אדם אחד שיכול לעשות את הגינה הזאת. כנראה שרק הוא יצליח להגיע לכל הבקשות והרצונות שלנו, וזה באמת זה אתה. זה לא סוד, אמרתי לך, אני עוקב אחריך כבר כמה שנים ביוטיוב. אחד רצינו להפוך את הגינה הזאת באמת שתהיה מפלס אחד, להפוך אותה לגינה כפרית, כי לא מודרנית, כי זה מה שמתאים לנו לבית, גם הבית הוא בסגנון כפרי, וזה גם בית במושב, וכן, זה מה שאנחנו רוצים. והתחלתי לחפש כל מיני רעיונות, ואז ראיתי את האבן, ואמרתי שזה מגניב. אז אמרתי, טוב, איך עושים את האבן? ואז הגעתי לסרטון מאוד מעניין, שהיה מישהו שאמר שרק מי שמיומן לעשות את האבן ויש לו ניסיון בזה, הוא צריך להתעסק בזה, אז נבחרת פעם שנייה. פעם הבאה תבחר את הסרטונים שאתה עושה. וזהו, זו הייתה הבחירה. כנראה שאם כל הדברים האלו הסתדרו, ומראש אמרנו שאני רוצה שאתה תעשה את הגינה, ואתה כן יודע לעשות את הדברים שאנחנו רוצים, וזה בדיוק מתאים לנו, לא הייתה פה אופציה אחרת. מנגל שעמד במקום שהוא סתם היה זרוק באיזושהי פינה, ובריכה שזרוקה, זאת אומרת, זה דברים בגלל שהגינה הייתה עשויה מסוג של כתמים כאלו אזורים, אז זה די הכריח אותי לשים את המנגל, את הבריכה, את השולחן, במקומות שהם לא היו נוחים. זה פשוט, זה המקום היחיד שהם יכלו לעמוד בו. ולכן זה הסוג של ברירת מחדל, ובצורה לא נוחה. זאת אומרת שגם כשילדים שיחקו בחוץ, אז היינו מוצאים את עצמנו שאנחנו נמצאים בחוץ, כי אנחנו לא יכולים לראות אותם, הם נמצאים באזורים שאין חלון, זה לא נוח, זה מסוכן וכל מיני דברים כאלו. ובאמת הבקשה שלנו הייתה להפוך את הגינה הזאת, שתשרת את כולם. תשרת את הילדים, שיהיה לנו אזור לכלב, שיהיה לנו אזור לארח, שיהיה לנו פינת מנגל, שיהיה מקום לשים את הבריכה, ובגדול שהיא תהיה כיפית. זה מה שרצינו, שאנחנו נצא לגינה ואנחנו נרצה להיות בה, שאנחנו גם, רוב הזמן אנחנו מבלים בגינה, אין מה לעשות. זה הסיבה שאתה רוצה בית עם גינה, כי אתה רוצה להיות בגינה, ורוב השנה כיף פה, גם בחורף יש פה ימים נעימים שאתה יכול לשבת וליהנות פה. ותשמע, זה. זאת אומרת, אמרתי, אם הדברים מסתדרים, אמרתי מההתחלה, מיכאל עושה את הגינה, אני רוצה שהוא יגיע, ואז ראיתי שאתה יודע לעשות את האבן. אמרתי, טוב, אם מיכאל גם כן עושה את האבן טוב, וזה מה שאנחנו רוצים, אז זה מיכאל, ואז ראינו את הדברים, ואז אמרתי, טוב, זה מיכאל, ובאמת הדבר שסגר לנו את הכל, זה הפגישה שהייתה פה. בסוף הכל זה בין אישי. זה היחס, זה האכפתיות שלך, זה שאתה מקשיב, זה לא כי באת עם איזשהו רעיון שזה היה שלך, היה לך חשוב לשמוע על הפרטים הקטנים, ועם איזה צמחים, וכמה צמחים, ואיזו אבן, ואיפה זה, ואיזו בריכה, ובאמת התעניינת בהכל, ובסוף רואים את זה בתוצאות. זאת אומרת, זה לא משהו ששמעת אותנו, ובסוף עשית מה שאתה רצית, למרות שנתנו לך פה יד חופשית, אמרתי לך מה שאתה רוצה, מה שאתה חושב לנכון, היו לי כמה דברים חשובים בשבילי, וזהו, זה כאילו יצא פה אגדה. בסדר, זאת אומרת, זה מעבר למצופה, זה לא... טוב, נראה לי אפשר לעשות פה סקר אצל השכנים. כל פעם באים אליי וזה, אומרים לי, תקשיב, לא ראינו צוותים שעובדים ככה. תשמע, הם לא נחים, הם עובדים כל היום. תשמע, זה משהו מטורף איך שהם עובדים, וזה באמת מטורף, גם במיוחד כשאני קצת גם כן מגיע מתחום
מתחום הבנייה, ומכיר מה זה עבודה, ומכיר מה זה עבודת ידיים. יש פה עבודה מטורפת, כמות של עבודה. זהו, שדיברנו על זה גם כן, זה גם כן מה שדיברנו בפגישת תיאום, שהיה מאוד חשוב לי, כי בסוף אפשר לעשות גינה שתראה יפה, ואחרי כמה זמן זה מתחיל לנזול ולסחול ולהיעלם, ונראה לי, אני אכלתי לך את הראש בפגישה שלנו, רוב הזמן זה על הניקוזים והתשתיות, והכנות לחשמל והכנות למים ולניקוזים, ולבריכה ולכל הדברים האלו, גם דברים שלא חשבתי ותוך כדי גם אתה העלית את זה, להוסיף נקודה כזאת ונקודה כזאת ונקודה לבריכה, ואיך לנקז את הבריכה בהמשך, שזה דברים שהם סופר חשובים, ואני רואה את זה גם ביום יום, במקומות שמשקיעים בתשתית, משקיעים ביסודות, והבאנו פה מסעיות עם חומר כדי למלא כל מיני חורים ובורות, ולאשר את זה כמו שצריך. זה מה שחשוב בסוף, נכון, החלק העליון זה מה שיפה, והריצוף והצמחים, אבל כדי שזה יחזיק, התשתית אמורה להיות מדהימה, ובאמת העבודה שלכם יצא פגז, אין לי מילים אחרות, זה מדויק, זה על המילימטר, אכפת לך, היה אכפת לך כל אבן שהנחתם פה, זה לא היה כזה של יאללה, מה שיש במשטח תזרוק, ראיתי אותך איך אתה מוודא ומוציא את האבנים ומחזיר אבנים ועוד פעם מוציא ועוד פעם מחזיר וזה אתה, זה בסוף האופי שלך, כנראה זה היסודיות שלך, זה גם באמת מה שראיתי אצלך בכל הסרטונים עד עכשיו, שאכפת לך ואתה מגיע לאנשים, לא לעשות את העבודה וללכת, אלא להשאיר את החותם שלך. וזה אתה, כי בסרטונים רואים את זה בקצר. בסוף אני צחקתי עם מישהו, טל גם צחקה, זה אומרת, נראה לי לא היה קבלן אחד שנכנס לבית שהיית מרוצה ממנו. כי בסוף כשאתה מתעסק בדברים, אין מה לעשות, אנחנו מסתכלים על הפרטים הקטנים. אנחנו לא מסתכלים על הגדול, אנחנו מסתכלים על הקטן, וזה, ואיך החיבור, ואיך שמו את הבורג, ואיך אתה יודע, לא צריך להסביר לך את זה. ולרוב אתה מזמין 100%, מקבל 80%. ואמרתי, זה באמת פעם ראשונה שהזמנתי 100% וקיבלתי 200%. זאת אומרת, באמת מה שהתקבל פה, ומכל הצוות, ואמרתי את זה גם לחיים, הצוות מטורף. זה החיוך הזה שמגיעים בבוקר, זה החיוך הזה בסוף היום. זה לא קל לחייך כשאתה רוב היום עם התחת למעלה מדביק אבנים. אני בטוח שבאיזשהו שלב אתה מקלל את העולם שלקחת את זה. אבל זה אתם, זה החיוך הזה וזה היה כיף, וגם כשהגעתי ונפגשנו וישבנו ודיברנו והיה חשוב לך, גם בסוף יום עבודה לבוא ולהראות לי כל מיני טריקים ושטיקים ודברים שהדגשת ועשית ושמת, ולשלוח את הסרטונים, ולשלוח לי הודעות עם השעון השקיה שעכשיו המזג האוויר משתנה. שמע, זה לא טריוויאלי. זה באמת הפרטים הקטנים כי אכפת לך. קודם כל אכפת לך, זה נראה שאתה נהנה מזה, זה סוג של, הרגשתי את זה כמו בייבי. שאתה שותף מלא איתי לגינה הזאת, זה לא שאתה בא לעשות אותה וללכת, אלא ממש אכפת לך באמת על כל פרט קטן שעשית כאן, ואין לי עוד מילה אחת להוסיף, כאילו זה מטורף. הגעתי כל יום, או לא הייתה לי תחושה שאני צריך לבדוק אותך, של תמיד יש את הזה, או הקבלן גונב אותי, או עושה עליי איזה קופה, מכניס לי חומר. כל מקום שאפשר למצוא באמת איזה דיל נוח, איזה מבצע, שוב, זה אתה. זה לחפש את האבן, האבן הזאת עולה יותר יקר במקום מסוים, הפכת עולמות, מצאת אותה ביותר זול. איזה, לא יודע מה, תאורה, מצאת איזה דיל והבאת את זה. זה לא טריוויאלי, זה באמת השקעה מעל ומעבר. זה שלך. זה שלך. אתה משקיע, אתה עובד 24/7 אפשר להגיד, בשעות לא שעות אנחנו לפעמים מתכתבים על כל מיני דברים של, לא יודע, אתה מוודא איתי את הפרטים, ובאמת הרגשתי בנוח לבוא ולהגיד לך, מיכאל, זרום, אני איתך, מה שאתה בוחר, מה שאתה חושב לנכון, אני איתך, הגדרנו איזשהו תקציב, נכון, לא קטן, ובסוף חייב להגיד, עם מה שקיבלנו גם לא בומבסטי, הוא לא ענק. זאת אומרת, זה מעבר למצופה. אני מאמין שאם הייתי הולך לכל בן אדם אחר, הייתי מקבל רבע מזה, כנראה במחיר כפול מזה. הרי התחלנו בהתחלה עם כיוון מסוים של הגינה, ואז תוך כדי אמרתי לך, רגע, מרגיש לי שזה לא יהיה שלם,
ובאמת אמרת, ככה התחלנו לדבר על המחסן, על התאורה ועל הכל, ואמרתי לך, תשמע מיכאל, מה שאני אוהב לתת ללקוחות שלי, זה שהם פונים לבן אדם אחד, ואני סוגר להם את כל הפינות. וזה גם כן מה שאתה עשית. זאת אומרת, ידעתי שאני מדבר איתך, והכל נסגר. נתחיל מהתשתיות, מלהביא מסעיות, ולמלא פה אדמה, ובובקטים, ולטפל את הכל, ותשתיות של המים, ותשתיות של החשמל, ותשתיות של הניקוזים, וצמחייה, ותאורה, ומחסן, ומטבח חוץ, וספסלים, ונדנדות, וחוץ מהפרגולה שעוד לא הגענו אליה, זה בהמשך, זה פרק ב'. זה הכל, זה באמת הכל, הרגשתי בנוח, והכי חשוב, הרגשתי שזה מושלם, כי בסוף בן אדם אחד שיש לו בראש את התמונה המדויקת, ובאמת יש לך בראש יכולת לתכנן את זה בצורה מדויקת, ולא לעשות חצי עבודה, ואז יבוא החשמלאי, ואז יעשו עוד משהו, ואז צריך להביא עוד תשתיות מים. זה פשוט היה מושלם, באמת זה מושלם, זה לקבל גינה מקצה לקצה, ובסוף הפרויקט אתה לא אומר, רגע, עכשיו אני צריך השלמות, אתה בסוף הפרויקט יושב, אוכל אחלה בשר, נהנה עם אחלה אנשים, רואה את החיוכים שאתה רואה כל יום, ובאיזשהו מקום מתבאס שזה נגמר. אין מה להתלבט בנושא הזה. צחוק בצד, אין פה התלבטות. מי שרוצה שקט, ומי שרוצה ליהנות, ומי שרוצה לקבל את החוויה המלאה, זה איתכם. כאילו, זה באמת, זה מהשירות, ואני אומר את זה, זה מהפגישה הראשונה, כשישבנו פה, זה התחושה. אין מה לעשות, זה איזשהו חיבור כזה שנוצר, נכון, יש עניין של עלויות והכל, אבל עדיף, אני מאמין בזה, שלשלם ולעשות את זה טוב, מאשר לעשות חצי עבודה, ואז לשלם על זה כפליים, ולא הייתי אומר שזה הרבה יותר יקר. לא, אני שוב אומר לך את זה אמיתי, לא חפרתי, לא בדקתי את כל הקבלנים, ולא בדקתי את כל הגננים, כי רציתי משהו, אהבתי, התחברנו, אהבתי את הגישה שלך, אהבתי את הגישה שלכם, וזהו, נראה לי יותר מזה, זה שווה כל שקל. באמת יצאה גינה שמשרתת את המשפחה. משרתת את המשפחה, משרתת את כולם, וכיף. פשוט כיף. יצא גן אירועים קטן.